ואני משתף מסך. אז זהו, אז כמו שאמרתי, בוקר טוב מכובדיי. אז אנחנו שוב ביחד, אבל הפעם בקטע מעט שונה. אנחנו רוצים לפתוח כאן בסדרה של פגישות בנושאים מאוד ספציפיים, נושאים שאנחנו מרגישים שיש פער גדול מדי בין החשיבות שאנחנו ואתם מקצים להם. איך אנחנו מבינים שיש כזה פער? אנחנו רואים אזורים בסוויטה של ה-Insight SAP שבהם הלקוחות שלנו לא משתמשים מספיק, ושוב, אני רוצה להדגיש, אנחנו מפתחים הכל בשבילכם, ואם אתם לא משתמשים, זה אומר אחד משניים, זה אומר או שאתם לא מבינים כמה זה חשוב, או שאנחנו שותים בזמן שאנחנו מפתחים, וזה גם לא טוב. ועוד משהו, אם אנחנו עושים משהו ואתם לא משתמשים בו, אנחנו לא יודעים מה עוד אתם רוצים שם, נכון? ולכן הכל נתקע זה לא טוב. אז בבקשה, המטרה הגדולה היא להבין את הדבר הזה, ואם זה לא טוב נפסיק, ואם זה טוב בואו נמשיך. מה יש לנו בתוכנית להיום? אנחנו נדבר בהתחלה על ממשקים יוצאים מ-SAP, אחרי זה אני אעבור להסבר קצר על 3 הבעיות המובנות בתוך הממשקים האלה, אני אדבר בקצרה על הפאבלישר, שהוא בעצם התשתית של ה-on demand, אני אסביר איך ה-on demand עובד, נעשה דמו קצר, זה ה-fun part, אחרי הדמו אני אסביר לכם למה אנחנו חושבים שה-on demand הוא כזה חשוב, וכרגיל אנחנו נשאיר מקום לשאלות. יש לי עוד מטרה נוספת מהפגישות האלה, אני באמת רוצה להראות לכם כל מיני פינות מעניינות בתוך הסוויטה, אולי אם תראו משהו מעניין, אולי תרוויחו עוד משהו על הדרך. אז תנו לי לעבור ונדבר טיפה על ממשקים יוצאים. אז שוב, כדי שכולנו נהיה באותו עמוד, בואו נדבר על מה זה בכלל ממשק יוצא. אז זה די פשוט, נכון? זה משהו שנשלח לאנשים בתוך הארגון או מחוצה לו, הוא מתוזמן ונשלח באופן תקופתי, והוא מגיע בדרך כלל במייל בפורמט בודד, או אקסל, או HTML או משהו. אתם יודעים מה, זה ממשק יוצא, אנחנו רואים כאלה בלי סוף, דוח מכירות יומי, דוח גיול חובות שבועי, ודוח הזמנות רכש, נגיד, שעושים פעם בחודש כשסוגרים תקופה. בסדר? אז בואו אני רוצה לדבר איתכם על הבעיות, בסדר? אז אנחנו מכירים כולם מה זה ממשקים יוצאים ב-SAP, אבל כבר 20 שנה אנחנו עושים את זה. מה באמת כבר לא יכול להיות בסדר עם הדברים האלה? וזהו, אני חושב שמדובר כאן על דברים שאנחנו קוראים מסביבנו כל הזמן, ואנחנו בכלל לא שמים לב אליהם. זה סוג של איזה רעש לבן, ממטרות, הרעש של הממטרות אם תרצו. אבל אם עוצרים לרגע וחושבים על הממשקים שיוצאים מ-SAP, אפשר בקלות לראות 3 בעיות אינהרנטיות במודל. הבעיה הראשונה היא, מה הסיכוי שמידע שנשלח בדחיפה פוגש את המן שלו בדיוק במקום ובזמן הנכונים. שנית, ברור לנו שכל הנמענים של ממשק מקבלים בדיוק את אותו תוכן, נכון? עכשיו אני שואל, מה השאלה שהתוכן שהם רואים תואם את ההרשאות שלהם, את רמת ההרשאות שלהם? בסדר? מה הסיכוי שהתוכן הזה תואם את העדפות שלהם מבחינת איך נראה התאריך, איך נראית שעה, איך נראה מספרים? אתם יודעים מה? מה הסיכוי שהתוכן דומה מתאים לשפה שלהם? תנו לי להשתיק שוב את כולם. בסדר? אז אנחנו בעצם שולחים לאנשים מידע, ואנחנו לא באמת יודעים אם יש להם הרשאה לראות אותו, אנחנו לא יודעים אם הם אוהבים לראות את המידע בפורמט הזה, אנחנו אפילו לא יודעים אם השפה שהם קיבלו אותה היא השפה המתאימה. ועוד משהו, כדי לשלוח ממשק כזה, נכון, אני צריך שמי שיזם את הג'וב הזה, המשתמש שברוב הארגונים קוראים לו ג'וב משהו, ג'וב שקר כלשהו, הוא חייב להיות בעל רמת הרשאות גבוהה יותר מכל האחרים, או לפחות באותה רמה שלהם, נכון? ולא סתם בכל הארגונים יש כזה משתמש שיש לו סאפול. אז אלה 3 דברים. אם אתם מבינים מה שאני רואה כאן, אנחנו בעצם בממשקים האלה, אנחנו דוחפים לאנשים את המידע כל פעם, בלי לדעת אם הם רוצים אותו עכשיו, אם הם צריכים אותו עכשיו, או אם הם צריכים אותו בכלל, נכון? אנחנו שולחים להם אותו פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואין לנו מושג אם יש להם הרשאות לראות אותו,
לא אכפת לנו אם הם יודעים לקרוא את השפה של הדוח, אוקיי? ואין לנו מושג מה העדפות שלהם, בסדר? האם שלחנו להם תאריכים, שעות ומספרים, וכולנו, אנחנו מכירים איזה מבאס זה לקרוא מספרים שהנקודה העשרונית היא פסיק, נכון? ויותר מזה, בשביל כל הרע הזה, לשלוח למישהו את כל הדברים בזמן הנכון, ברגע הנכון, צריכים לתת למישהו הרשאה מאוד גבוהה, כדי שהוא יוכל לעשות את כל הדברים הרעים האלה, בסדר? שוב, אני רוצה, דברו איתי כאילו, באמת, בכנות, אין ארגון אחד שהייתי בו, שמיילים לא המשיכו להישלח לאנשים גם כשהם עזבו את התפקיד, גם כשהם עזבו את הארגון, בסדר? אגב, כשמישהו עוזב את הארגון זה פחות נורא, כי אין לו גישה לתיבת מייל, אבל אם מישהו משנה תפקיד, המיילים מהתפקיד הקודם רודפים אותו, לטוב ולרע, בסדר? לפני שאני רץ לדבר על ה-on demand, אני רוצה להגיד כמה מילים על הפאבלישר. אני יודע שרובכם מכירים אותו, אבל בכל זאת, צריך כמה מילים. אז הפאבלישר זה שר החוץ של הסוויטה של ה-Insight SAP, הוא יודע להפיץ דוחות בכל פורמט ובכל מדיה. דוגמאות זה דוחות אקסל למייל, הוא יודע להפיץ XML ב-FTP, הוא יודע לשמור PDF בספרייה, הוא יודע לשלוח טקסט כהודעת SMS. סגור, לא באמת כיסיתי את כל האפשרויות של פורמטים והמדיות האפשריות. אבל אתם יודעים שפאבלישר יודע גם לקרוא אקסלים, בסדר? אתם יכולים לראות אקסלים ל-SAP בשנייה. הוא יודע לעשות ספליט, הוא יודע לפצל דוח אחד, לפצל אותו למספר נמענים, למספר ספקים, לקוחות, עובדים, בסדר? ולשלוח לכל אחד רק את החלק שמתאים לו. הוא יודע להפיץ דברים לתוך הבטן של עצמו, מה שקראנו סנפשוט, ואז הפאבלישר יכול לעשות עם זה כל מיני דברים אחר כך. הוא יודע גם כן לעבוד במוד שנקרא אלרט, זאת אומרת שהוא יודע לשלוח התראות רק כשיש בעיות, בסדר? בקיצור, בינינו, זה באמת המתנה של העם היושב בציון לעולם של ה-SAP. אבל כל מה שאמרתי, פאבלישר יודע לעשות עוד משהו. הוא יודע להפיץ, אני עושה עם האצבעות במרכאות ככה, כמו בסיין, בפרץ, הוא יודע להפיץ דברים במשיכה. פעם קראנו לזה סמארט, אבל אז גילינו שכל תוכנה יש רכיב שקוראים לו סמארט. יצא שכאילו הבחירה של השמות לא הייתה כל כך חכמה. אז החלפנו לו שם, ומהיום, או כבר תקופה, הוא נקרא On Demand Publisher. בואו נדבר עליו מעט. הפאבלישר, ה-On Demand Publisher, כמו שהוא נקרא, מאפשר לקבל הפצות של פאבלישר לפי דרישה. סגור? תנו לי רגע לכתוב מייל לחבר. שנייה, הסתדרתי. שלחתי, הדברים האלה מפריעים לי לעבוד, אז אני... בסדר? איך עובד ה-On Demand? משתמש של SAP שולח מייל לפאבלישר הארגוני, הוא רושם בכותרת את השם של הדוח של הפאבלישר שהוא רוצה, הוא מוסיף אם הוא רוצה איזה פורמט הוא מעדיף, וזהו. הפאבלישר, מה הפאבלישר עושה? הפאבלישר מאשר את הבקשה, באיזה מובן הוא מאשר אותה? אחד, הוא בודק שהמשתמש הוא משתמש SAP אותנטי, בסדר? אחרי זה הוא מוודא שקיים דוח פאבלישר בשם שהמשתמש ביקש, אחרי זה הוא בודק שהדוח הזה הוא on demand enabled, הוא smart enabled, בסדר? כי צריכים הפאבלישר להגיד באופן explicitly שהדוח הזה הוא valid ל-on demand, ואז מה הפאבלישר עושה? הפאבלישר לוקח ובונה ג'וב במיוחד לבקשה הזו, הוא לוקח את הנתונים של הפאבלישר, בסדר? אם המשתמש ביקש פורמט מסוים הוא מצרף אותו בפנים, אוקיי? הוא מכוון אותו שזה יישלח למשתמש, ואז הוא מריץ אותו במוד שנקרא on behalf. מה זה אומר on behalf? אם איציק שלח לו בקשה, אז הוא מריץ את זה כאילו איציק הריץ את זה, עם ההרשאות של איציק, ועם העדפות של איציק, ועם השפה של איציק, בסדר? והתשובה תעוף חזרה לאיציק, בסדר? סוג של מהפך שרוול, במקום שאנחנו נשלח לאיציק, איציק אומר לנו שהוא רוצה, ואז אנחנו בונים עבורו ושולחים את זה.
אז בואו ננסה למפה את התהליך שדיברתי עכשיו מול האתגרים, הבעיות שציינו קודם. אז התוכן לא נדחף, נכון? הוא נמשך, ולכן הוא יגיע בדיוק, אבל בדיוק שצריך אותו, נכון? בגלל שהוא מורץ במודל שאמרתי לו on behalf, המשתמש יקבל את מה שהוא רשאי לראות, ורק את מה שהוא רשאי לראות. הוא לא יקבל שום דבר מעבר לזה, וכל הדברים הוא יקבל לפי העדפות שלו, בטוח שבשפה שהוא רוצה לראות. והתייתר הצורך לאיזה סקייג'ולר, לאיזה מישהו ברמת הרשאה גבוהה, שהוא יגיד לנו אם זה טוב או לא טוב, בסדר? אז כמו שאתם מבינים, אנחנו עמוק עמוק בתוך הדמו. אתם זוכרים ששלחתי קודם מכתב לחבר שלי? אני בעצם שלחתי מכתב לפאבלישר, אמרתי לו open lines, בסדר? וזה מה שקיבלתי בתמורה. בסדר, dear recipient, this mail is a demo on demand, יש כאן לינקים, יש כאן זה וכאלה דברים, ולמטה קיבלתי דוח שאני יכול לפתוח אותו. בסדר? בואו נחזור, וגם גרף מרגש. סגור? בואו ננסה להיכנס לתוך המערכת ולהבין מה קרה. אני יוצא החוצה. כן, עפתי החוצה, אני אכנס שוב. אני מפעיל את הפאבלישר, ואז אני מחפש דוח שקוראים לו open lines. זה בדיוק תואם את מה ששלחתי כאן, אוקיי? אני אפתח אותו, ואני אסתכל. הוא בעצם מריץ, הוא לא מריץ דוח סטנדרטי, הוא מריץ דוח של אינסייט, בסדר? דוח שהמספר שלו הוא 67, בסדר? הוא מריץ אותו עם הלייאוט שנקרא סמארט. אז אם אני אכנס לאינסייט, עם דוח מספר 67, אני קרוב לוודאי אראה את התוכן שאני קיבלתי עם הגרף הזה שאתם זוכרים שראינו אותו קודם, בסדר? אוקיי? אבל בואו נחזור חזרה, אני רוצה לראות מה יש לנו. אז לפאבלישר הזה קוראים 229, אבל זה שקוף לנו, נכון? כי אנחנו השתמשנו בשם שלו, בסדר? תסתכלו כאן, תראו שהוא עובד עם טקסט שנקרא Z-Smart Mail Reply. אז אם אני אכנס, dear recipient, אתם זוכרים? תנו לי לחבר את זה ואת האימייל שלי, ותראו, dear recipient, this mail is a demo, אוקיי? זה בעצם המייל, זה בעצם הטקסט שקיבלתי, נכון? הלוגו, זה הלוגו שראיתם בתחתית, אוקיי? בעצם אנחנו רואים שזה אחד לאחד, כאילו אני תזמנתי את הפאבלישר הזה, ושלחתי אותו לבן אדם הזה, אוקיי? אז בואו, במסגרת הדמו, בואו נעשה, מה יקרה אם הייתי רוצה את זה ב-HTML? בואו נעשה את זה מאוד מהר. Open lines, HTML. שוב, אנחנו תומכים באקסל, בטקסט וב-HTML, כאילו אתה יכול לבקש, גם PDF לדעתי, אתה בעצם יכול לבקש את הפורמט שאתה עושה, אנחנו ברגע טיפה, זה נקרא awkward moment, שבו אנחנו צריכים לחכות, אבל במקום לחכות, מה קורה אם אני רוצה דבר כזה בעברית? שוב, אז בגלל שאני משתמש בשפה אנגלית, פתחתי לי משתמש בשפה העברית כמו שחלק מכם, ואני אעשה אותו דבר כאן, אני אשלח לפאבלישר בקשה ואני אקרא לה שורות פתוחות, בסדר? ואני אשלח את הבקשה הזאת, בסדר? הנה נשלחה בקשה שורות פתוחות, קיבלנו תשובה מהפאבלישר, אותו דבר כמו שאהבנו, רק ב-HTML, בתוך גוף המייל, שוב, הכל אותו דבר, אבל אתם זוכרים את היתרונות המגניבים של HTML? אני יכול עכשיו
פשוט להיכנס. שוב, אתם צריכים שיהיה לכם חיבור ל-VPN של הארגון, לשים... בלי לשים סיסמה. לא אהבתם את זה? כן, אני בעברית. אוקיי. והנה אני בתוך SAP, זאת אומרת, מתוך המייל אני יודע להגיע לכל המקומות כרגיל בסוויטה, והכל נהיה בדחיפה. בואו ננסה לראות אם קרה משהו בעברית שלנו. אנחנו נחכה עוד שנייה. שוב, אז מה שלוקח כמובן זה כמה עושים בסוסט, כמה הג'וב בסוסט רץ, בסדר? עוד שנייה. אתם איכשהו, אם זה לא יקרה ב-20 שניות הבאות, אתם תצטרכו לסמוך עליה שזה כן יקרה. אז אנחנו נחזור על זה לעברית, בסדר? אני רוצה לחזור למצגת ולעבור טיפה ברמה הטכנית יותר על איך הדברים נראים. שנייה. אז מה היה לנו? טיפה מטושטש, יש לנו אימייל שאני שולח אותו לכתובת בתוך הארגון, בדרך כלל ה-naming convention זה publisher at משהו בארגון שלי, נכון? אני שולח לו את השם של הדוח שמעניין אותי, בסייפה אם אני רוצה אני מוסיף את הפורמט שאני רוצה, ובתמורה אני אקבל את הדוח שביקשתי, בסדר? בפורמט שאני אוהב, עם הקונטנט שמתאים להרשאות שלי, נכון? בשפה הנכונה. ברמה הטכנית, מה קורה כאן בעצם? אז הבקשה יוצאת מהיוזר, נכון? נכון? היא עוברת ל-SAP, המערכת של SAP מאבדת אותו, נכון? ומעבירה לפאבלישר, בסדר? הפאבלישר מאשר את הבקשה, הוא בונה ג'וב בפורמט הנכון, בסדר? ומממש אותו, שולח אותו באמצעות שם של משתמש אמיתי, והאימייל חוזר למשתמש, בסדר? תנו לי, לפני שאנחנו פותחים את המיקרופונים לשאלות אמצע, אני רוצה טיפה לדבר על העניינים הטכניים, בסדר? מה הדרישות הקדם של ה-on demand? ראשית, אתם צריכים שיהיה לכם רישיון בתוקף, אם אין לכם רישיון מתאים בתוך המערכת, הצ'קבוקס הזה של הסמארט יהיה מופר. אני חושב שלא הדגשתי את זה יתר על המידה. אתם רואים את הדוח הזה כאן, אם עומדים כאן, אתם רואים יש פלק קטן שנקרא Smart Enabled, בסדר? אגב, אני יכול לעשות דבר כזה, ובמקום לראות את זה, להגיד להם, תראו לי את כל אלה שהם on demand enabled, וכל הדוחות האלה הם הדוחות היחידים שאפשר בכלל לפנות אליהם מבחוץ ולבקש בעזרתם מידע, בסדר? אני ממשיך. אז צריך לוודא שהדוח הנדרש הוא באמת on demand enable, כמובן שהשירות הזה ניתן רק למשתמשי SAP, אם אתה לא משתמש SAP אתה לא תקבל אותו, יש בזה די ברור, כי ספקים ולקוחות אין להם בכלל פרופילים ב-SAP ואין להם הרשאות ואי אפשר לעשות להם שום דבר כזה מעניין. אם אתם שולחים לספקים ולקוחות, מי ששולח צריך לקחת אחריות על התוכן שהוא מוציא החוצה. מה צריכים להתקין? לא צריכים להתקין כלום, הרכיב הזה מגיע כבר עם החבילה של האינסייט, בסדר? יש אותו לכל אחד מהארגונים, בסדר? אבל עדיין, כדי לעשות ברכיב הזה שימוש, צריך לקנפג כמה דברים, להגדיר כמה הגדרות ב-SAP. אז שוב, ברגע שזה, יש לכם גם באתר, תשלחו לנו טיקט, נשלח לכם, יש installation instruction פשוטות, כאילו ההנחיות פשוטות, יש בייסיס, סוגר דבר כזה בחצי שעה שלמה, סגור. אז רגע, אז בואו ננסה לסכם את מה שראינו עד עכשיו, וננסה להבין מי באמת יכול להפיק מהשירות הזה תועלת. אז רק משתמשי SAP יכולים לעשות שימוש ברכיב הזה, הם יכולים לראות רק דוחות שמישהו אישר מראש ובכתב, כאילו מישהו סימן את הדוחות האלה כסמארט, כ-on demand enable, ואז הם יקבלו את התוכן, רק לתוכן שמותר להם לראות, לפי ההרשאות שלהם. בעצם זה ברמה כאילו not a penny more, not a penny less, הם יקבלו רק מה שהם יכולים לראות, בסדר? זה בעצם יש לנו כאן משתמש SAP
שמסתכל על SAP מבחוץ, זה אחד לאחד, בסדר? אין כאן הבדל, זה לא שאם אתה ב-SAP תראה משהו אחר. אם אתה ב-SAP ואתה יכול לראות את הדוח הזה, ואתה ראית אותו מבחוץ, זה אותו תוכן, אותו דבר בדיוק, בסדר? אני מבקש עכשיו לעשות איזו עצירה קטנה, כדי שנוכל לדבר כמה שניות על הדברים שראינו, וטיפה לאסוף חוויות. אז אם אתם רוצים לפתוח מיקרופונים ולדבר, זה הזמן. אפשר שאלה בבקשה? לגמרי. אוקיי, אז כשהכל מתנהל טוב ויפה, זה באמת מאוד יפה. אם אני שולחת בקשה שהיא לא כל כך טובה, טעיתי בשם של הדוח, האם אני אקבל בחזרה משהו או שאני אשב ואני אחכה סתם? מעולה, אני מראה לך את זה עכשיו, בסדר? שאלה טובה. בואו ננסה, סליחה. אגב, צריך לבדוק מה קרה, לא קיבלנו תשובה מההוא בעברית, אבל אני עושה ככה, ואני אומר, not a good publisher name. אני שולח דבר כזה, ומה שיקרה, קודם כל זה עניין של קסטומיזציה, של קונפיגורציה, אבל אם רוצים, המערכת מחזירה חזרה תשובה לשולח ואומרת לו, הבקשה לא יכולה, אין כזה דוח, בסדר? מצוין. כל דבר כאן לוקח משהו כמו חצי דקה, אז אנחנו לא נרצה לחכות את החצי דקה הזאת, בסדר? אז אני איתך. אבי, אותו כנ"ל גם אם אין הרשאות, אם עכשיו ביקשתי דוח לחברה, לדוגמה שאין לי הרשאות אליה, אני אקבל גם כן למייל שאין לי הרשאות? זו שאלה מעניינת. שוב, בפאבלישר רגיל, אם אני שולח מייל ואין תוכן, מכל סיבה שהיא, אם אין תוכן כי זה אלרט ואין הרשאות, אז המייל לא יוצא החוצה. אני אבדוק את זה ליד, לקחתי את השאלה, שאלה ממש טובה. התוכן לא יצא. את שואלת אם תקבל תשובה, אין לך הרשאות לראות, תקבל אימייל ריק, אני חוזר אלייך. שאלה מדהימה. תודה. רק שנייה. כן, אני איתכם. אנשים, זה משהו מגניב בעיניי, דברו אליי. יש לי שאלה לגבי התזמון של הדוח שאתה מבקש. כן. אם נניח מי שיצר אותו, תזמן אותו לשעות מסוימות, ואז לא ניתן בעצם, אתה פונה לקבל ממנו תשובה, מקבלים איזושהי הודעה שהתזמון יעשה בשעה מסוימת? זה כאילו, זה טיפה מתייתר לתזמן דוחות כאלה, כי אין תזמון, אבל זו שאלה טובה. לא חשבתי על זה, זאת אומרת, את אומרת, אני מתזמן את הדוח שיעבוד רק בין 2 ל-4 בצהריים, בלילה, בדרך כלל עושים את זה, ואז מישהו מבקש לו ב8 בבוקר, אני בודק גם את זה. מי זה? עירית או היית את? מי שאל? כן, כן. שאלה טובה. כן? אבי, הפונקציונליות הזאת, האם היא רק בגרסה 5.10 או שגם בגרסאות קודמות? המון לפני, אני לא יודע להגיד 5, 4, 8, ממש נמוך. לא רק שהיא שם, הכל אצלכם, זו הסיבה שעושים את הוובינר. זה לא, אנחנו לא עושים וובינר להציג יכולת חדשה, אנחנו עושים וובינר לשאול למה אתם לא משתמשים. זה וובינר מעט כואב, זה או וובינר או פסיכולוג בשבילי, נראה לי יותר זול וובינר. מעולה. תודה. אם אין לאף אחד שאלה נוספת, אני אתקדם. בסדר? אז אני משתף שוב את המסך שלי. אתם יכולים לראות שקיבלנו תשובה, Publisher Ban couldn't be determined, בסדר? אנחנו, שורות פתוחות, קיבלנו. זה ממש, זה היום שלנו. תראו, הכל קורה. מימן יקר, דור זה, הוא הדגמה של יכולות ה-on-demand publisher, כל מה שרציתם לדעת. אגב, כדי שהדבר הזה יעבוד בעברית, אתם צריכים שהטקסט יהיה בעברית. אם יהיה לכם טקסט גם בעברית וגם באנגלית, כל אחד יקבל אותו בשפה הנכונה. בסדר? אז אני אהיה לי אפילו חובות פתוחות אליכם, חוץ מהשאלות של ליאת ושל עירית, שאני אענה עליהן במועד יותר מאוחר. אז אני חוזר אל המצגת.
וכן, אני רוצה להגיד לכם שהחלק של ההפחדות נגמר ומתחיל החלק של הכיף. למה אני אומר את זה? אני אומר את זה, אני מקווה שאנשים לא בצ'אט, אני אדבר בסוף על הצ'אט ואני אנסה לענות על השאלות בתוך הצ'אט, אבל התחלנו את השיחה הזאת בבעיות שיש בממשקים היוצאים מ-SAP וכמה זה עלול להיות לא בטוח וכאלה דברים, אבל זו לא הסיבה שאנחנו רוצים שישתמשו ב-on demand, אוקיי? אנחנו מאמינים ב-on demand, אנחנו מאמינים שזה הדרך חדשה בכלל לצרוך את SAP בעולם החדש. אנחנו מקווים שהצורה הזאת תאפשר לקהלים חדשים לצרוך את הנתונים מהגבורה עצמה, זאת אומרת ישירות מ-SAP ולא באמצעות תופחות. כשאני אומר תופחות אני מדבר על אנשים, על אפליקציות, על זה באמצע, והכל בקלות, במהירות ובלי עלות, בסדר? אז בואו טיפה נדבר, נסתכל על התמונה הגדולה. מה בעצם הבאז הגדול כבר שנים? מדברים שנים על SAP to go, מין מודל שמאפשר לכם לקחת את SAP איתכם לכל מקום, בסדר? SAP ניסו כבר המון דרכים לעשות את זה, לאפשר לצרוך את SAP בצורה בטוחה בכל מקום בכל זמן. היו ניסיונות לעשות את זה עם הווב, אתם בטח מכירים על זה, היום SAP הולכים חזק עם פיורי. אני חושב שה-on demand מאפשר לאנשים בארגון לצרוך את המידע מ-SAP בלי SAP, בסדר? זאת אומרת, אנחנו מנתקים את המידע מהפלטפורמה, לא צריך UI חדש, לא צריך אפליקציה, לא צריך ללמוד תוכנה, לפתח תוכנה, שום דבר, שולחים מייל קטן וחלס. ושוב, אני אומר לכם שאני חוויתי את החוויה הזאת לפני 10 שנים עם ה-on the go, לא יודע אם אתם מכירים את הרכיב הזה, אבל זה רכיב שמאפשר למשתמשי SAP לאשר משימות של workflow ישירות מתוך המייל, גם מהטלפון הם יכולים לעשות דבר כזה, בסדר? פתאום, אחרי שהשתמשנו ברכיב הזה, מנהלים שהתרחקו מ-SAP כמו מאש, התחילו לצרוך את SAP דרך הרכיב הזה, והתחילו לקחת חלק בתהליכי האישור של הארגון, בסדר? אנחנו מאמינים, כאילו מהניסיון שלנו, שה-on demand יאפשר לאנשים מהביזנס, שלא יתקרבו עד היום ל-SAP, לדבר איתו, אני עושה עוד פעם מרכאות כמו בפרנץ, אתם לא רואים את זה, אבל לדבר עם SAP בלי באמת לדבר עם SAP. וחוץ מזה, בינינו, מה החלופה? היום המנהלים בעיקר בארגון צורכים את המידע באמצעות צד שלישי, בכל מחלקה יש איזה מישהו שהתפקיד שלו זה להפיק דוחות. הוא לוקח את הדוחות האלה, הוא מעבד אותם באקסל, ואז הוא שולח אותם למנהלים השונים, בסדר? אז לא רק שאנחנו שורפים זמן יקר של איש עבודה, המנהלים מקבלים את המידע באיחור, נכון? והם תלויים כל הזמן באחרים. מי מרוויח מזה בכלל? בקיצור, אני רוצה לתת לכם, לפני שנגיע לחלק של השאלות, אני רוצה לפתוח לכם את הראש עם רעיונות מסביב ל-on demand, בסדר? אוקיי? אז אני בטוח שכולכם מכירים כבר את הגרופינג ואת ה-KPI באינסייט. תנו לי להתחבר למערכת שוב. אתם זוכרים את האינסייט? זה האינסייט, אני רק, שוב, אני ברשותכם, אתם יכולים לפתוח רמקולים ולדבר איתי, כי עכשיו זה הולך להיות רבע שעה של עבודה מול SAP. אז אם יש לכם שאלות, שאלו אותם בזמן אמת. אז אמרתי לכם שה-open lines, כשהסתכלנו עליו, ראינו שהוא קורא לאינסייט 67, זה האינסייט הזה, בסדר? אני רוצה להראות לכם משמאל את האינסייט, אתם רואים אותו? אז בטח כולכם יודעים שאת הגרופינג האלה אפשר ליצור באמצעות הדבר הזה. זאת אומרת, purchasing group, מישהו לקח את העמודה purchasing group, חיבר אותה, אחרי זה מישהו לקח את הוונדורים, כל הרשומות שיש להם אותו ערך בוונדור, ואת המדינה, בסדר? אגב, הוא חיבר אותם, הוא עשה נסטינג, הוא אמר שהקאנטרי הוא בן של purchasing group, אתם רואים את ה-ID אחד, כאן אחד, ואת הוונדור הוא הבן של הקאנטרי, ולכן משמאל אני רואה היררכיה של purchasing group, מדינה וספקים, אוקיי? אתם איתי? אני מקווה שכולכם מכירים את זה. בתוך הגרופינג יש משהו מגניב נוסף שנקרא KPI, אוקיי? וכאן ב-KPI אני יכול להגדיר כל מיני דברים כמו לדוגמה net price. ואז אני אומר net price ואני אומר תעשה לי סכום של ה-net price.
לעומת זאת ב-purchasing document, במסמכים של הרכש, אני אומר לו, ספור לי אותם. זאת אומרת, כמה POs שונים ובאיזה סכום. זה KPIs, Key Performance Indicator. אבל את ה-KPI האלה דאגתי לחבר לרמות השונות, וככה ברמה של ונדור שמתי את ה-KPI 2, Purchasing Document, ובשני שמתי את 1 ואת 2, בסדר? את ה-Net Price. אז מה קרה לי? אני מגמד את הדבר הזה ואני מציג לכם את הדבר הזה, הוא הציג לי את הנתונים וכאן הוא שם לי את ה-Net Price ואת ה-Purchasing Document וכאן הוא שם לי את המספר של השורות, בסדר? אתם תראו שלפעמים יש הבדלים בגלל שזה סוכם וזה לוקח חלקים, אבל אני בטוח שלא כולכם ידעתם שיש כאן ממש layout, אתם רואים? זה layout שאני יכול לנהל, להזיז פריטים, להעביר פריטים, כמו שאתם מכירים באופן רגיל, ולכן אני הלכתי ובניתי לעצמי layout. למה אני מברבר לכם את המוח שעות על הדבר הזה? אני מברבר לכם את המוח שעות כי הדבר הזה, גם אותו אפשר לפבלש, לא רק את הדוח, ולא רק את הנתונים, מכאן אני יכול לפבלש את הגרופינג שנמצא מעל הדוח, בנוסף, תנו לי לראות, בנוסף לדבר הזה, אנשים מטרידים אותי בטלפון, אני לא אוהב אותם, אז עכשיו אני רוצה להראות לכם מה אתם יכולים בפאבלישר. בפאבלישר אתם יכולים באותה מידה להגיד אני רוצה דוח סטנדרטי, אני רוצה את הדוח אגרגטיבי, אם יש לכם דוח אגרגטיבי, או את הגרופס. אני אראה לכם דוגמה מה אני עושה עכשיו, אני עושה אותו דבר כמו שאמרנו קודם, לחבר שלי בפאבלישר, אני כותב open lines, ואני אכתוב כאן header, בסדר? ואני שולח, אני אכתב HTML, אני נורא אוהב את זה ככה. תסתכלו מה עשיתי, אני מנסה לחזור ל-SAP ולהראות לכם מה עשיתי. נכנסתי מחדש לפאבלישר, אתם זוכרים את השורה שנקראת open lines, אני אעשה F8, תראו שהכנתי לי open lines header, בסדר? וה-open lines header הוא זהה לגמרי ל-open line הרגיל, אבל אמרתי לו, ותציג לי גרופינג, בסדר? אוקיי? אז תסתכלו, אם ירצה השם של הדוח open lines header, תוך, קיבלנו תשובה, ותסתכלו מה קיבלנו עכשיו, אתם רואים? קיבלנו מטה דאטה, קיבלנו דאטה על הדאטה. עכשיו, בעיניי זה וואו גדול ממש, בסדר? היכולת הזאת להציג, לקחת דוח רגיל של SAP, תוך 3 דקות לעשות לו גרופינג, בסדר, קטגוריות, ובכל קטגוריה לעשות סיכומים ברמות השונות, זה בכלל דוח אחר. זה דוח אחר, וזה דוח שאנשים שונים יצרכו, וזה דוחות שאני מאמין אנשים ירצו לצרוך ב-on demand, בגלל שזה דוח כזה קצר מהיר, והוא אומר לך יש בעיות, אין בעיות. עד כאן, אם יש למישהו שאלות, אני עונה מהר. יופי. אני ממשיך. דיברנו על הבעיה הרגילה של ה-fixed day, time ו-number format, בסדר? אז אני רוצה להראות לכם משהו שהרבה אנשים לא יודעים. קודם כל, נגיד שאני רוצה שכל הצרכנים של on demand יראו תמיד את התאריכים באותה צורה. אפילו אני לא רוצה שיהיה להם איזשהו יכולת לראות, נכון? אז כאן בא לעזרתנו הפורמטינג. תנו לי להיכנס בעיפרונצ'יק. אתם רואים? אתם נכנסים לתוך הדבר הזה, יש כאן מקום שנקרא פורמטינג. בסדר? בעצם כאן אתם יכולים לפתור לעצמכם את אחת הבעיות הכי גדולות שיש ב-SAP, ואני כאן לא ספציפי ל-on demand. אני מדבר כאן על איך המשתמשים יראו תאריכים. מי כמונו יודע שאתה מקבל תאריך, אתה לא יודע אף פעם אם זה 3 באפריל או 4 במרץ, נכון? ותמיד יש בלגן, ותמיד יש אנשים שאוהבים לראות ככה ואוהבים לראות ככה. אז אם אתם לוחצים F1, אתם יכולים לראות איך אתם יכולים לבנות לעצמכם פורמט של תאריך
בסדר? שוב, תסתכלו, יש כאן נוטיישן שאני לא בטוח שאתם מכירים, MMM, זה נותן לכם את התאריך, את החודש בפורמט של טקסט, אבל מקוצר, ו4 פעמים ייתן לכם אותו ככה, בסדר? ויש לכם יכולת לבצע הפרדות כאלה וכאלה, אלה נתמכות. בעצם, אם אני עומד כאן ואני עושה ככה, אתם רואים, כולם יקבלו את כל התאריכים באותו פורמט בדיוק. וכאן בעצם אתם יכולים לייתר, להחליט, לקבוע באופן סופי איך אנשים יראו. אגב, אם אתם שואלים אותי, אני הייתי אוסר שימוש ב-DDMMYYY. הייתי מפסיק להשתמש ב-01, 02, 03 בשביל חודשים, כי זה מביא רק טעויות לעולם. אגב, באותה מידה, אתם יכולים לעשות אותו דבר עם השעות, לפרמד אותם בצורה שאתם רוצים, וכמובן הדסימל אופשן, הנקודה העשרונית. אז זה הנושא הזה, ואני עובר לנושא שבטח כולכם מוטרדים ממנו אש. נו, עכשיו לך תזכור את השם של הדוח, איך אני אזכור, קוראים לו דוח שעות נוספות, דוח עובדים מיותרים, דוח קשה לי עם עצמי. אז קודם כל, הדבר הכי חשוב, אתם עומדים על דוח שכבר השתמשתם בו, אתם עושים ריפליי, שולחים, נגמר. פעם השתמשתם בדוח, תעשו אין ספור פעמים ריפליי, והכל יעבוד לכם, בסדר? אני אראה לכם גם בעברית, אתם גם לא חייבים לקחת את הדוח שקיבלתם, כאילו, אתם יכולים, סליחה, גם אם כתוב כאן רי, זה יעבוד לכם אפילו אחרי 30 פעם. עוד פעם, אני אכנס מכאן, אתם רואים, שולח, ואני מצפה אתם רואים, אני מתחיל לקבל תשובות, אתם רואים? נודנט, קיבלתי חזרה, וגם מכאן אני אקבל חזרה. אז זה נקודה ראשונה לאיך אפשר לתזמן את הדוח בלי לזכור את השמות שלו באופן קשוח. עכשיו, זה אומר שבעצם ה-on demand מעביר את האחריות ללקוח, הוא רוצה דוח עכשיו, אז הוא שולח את המייל. לגמרי. זה לא מעביר את זה ללקוח, כאילו, לא מעביר את האחריות, מעביר לו את האפשרות, כאילו, זה לא האחריות שלי, זה, את יודעת, אני מאוד רוצה, גם קודם רציתי, אבל אם לא שלח לי ביום ראשון בבוקר, אז לא יהיה את זה ביום שני בצהריים. הלקוח יכול להזין פרמטר בשורת הסאבטקסט? הוא יכול להזין רק את הפורמט, והוא היה יכול להזין פרמטרים אם אתם הייתם משתמשים ומבקשים פרמטרים, אבל לא השתמשתם, אז אין. את לא יכולה להאשים אותי, את רואה? אני, כמו שכל גרסה אני מספר לכם על ה-MVP, Minimal Viable Product. אנחנו עושים את המשהו הכי בסיסי בינינו, שהוא שימושי. איך הוא מתקדם? זה האחריות שלכם כבר. תקשיבו, אנחנו את העבודה שלנו עשינו. בגלל שרוחכם במיוט, אני לא שומע אתכם צורקים כאילו בטירוף, אבל בסדר, בואו, נניח, זה כזה, טוב, נו, זה אתגר להיות איש מצחיק בזום. אבל בואו נלך לבעיה היותר קשה, ואני רוצה, הגבת לי, איך בן אדם יכול לשלוח דוח אם הוא בכלל לא מכיר אותו, נכון? זה הבעיה המצחיקה. איך הוא ידע שיש דוח open lines, אם אף אחד לא סיפר לו שיש דוח open lines, נכון? הנה, וגם כאן נראה שקיבלנו את הדוח החדש. איך הוא ידע על זה? אז בואו איתי ל-SAP ונעשה משהו, בסדר? טיפה, מה שאני רוצה להראות לכם זה איך אפשר בכלל, כאילו, במקום שאני אבקש דוח, איך אני יכול לשלוח למישהו הזמנה לחתונה, בסדר? איך אני שולח לו לא את הדוח, אני שולח לו הזמנה לדוח, בסדר? אז בואו ניכנס חזרה ל-SAP, ונסתכל על הדבר הזה, הזמנה לחתונה, אתם רואים? זה דוח מאוד מעניין. למה זה דוח מאוד מעניין? הזמנה לחתונה זה לא דוח מעניין, זה הזמנה לחתונה, זה דוח ספציפי שנקרא הזמנה לחתונה. מה שרציתי להראות לכם, זה שעל הדוח הזה על הדוח שנקרא פאבלישר, שמרנו וריאנטים. בסדר? שמרנו לו הזמנה לחתונה. והזמנה לחתונה, עוד פעם, תקשיבו, זה טיפה מורכב, אבל אני מנסה.
מה שאנחנו עושים כאן, זה אנחנו משתמשים בפאבלישר, באותו פאבלישר, בשביל לדחוף למשתמשים הזמנה להשתמש בדוחות של פאבלישר, בסדר? אז הלכנו על הפאבלישר, ובנינו וריאנט על הפאבלישר שמראה לי רק את הפאבלישים עם ה-on demand שמעניינים אותי, בסדר? ואז לקחנו ועשינו פאבלישר, תנו לי לקחת איזו דוגמה כזאת, לוקחים פאבלישר, אופה, עכשיו אני לא יכול לראות אותו, לוקחים פאבלישר ואומרים לו, תקשיב, תריץ את הפאבלישר עם וריאנט שנקרא סמארט, בסדר? בסדר? ואת הסמארט הזה אנחנו רוצים שתשלח למי שאתה רוצה לשלוח, ותשים לו את הטקסט הבא, אז נגיד במקרה הזה סמארט פאבלישר, בסדר? We are happy to inform you, בלה בלה on demand, וכאן כתוב לו mail to עם הפרמטר מתוך הדוח המקורי של הפאבלישר שאומר מה השם של הדוח. עוד פעם אני אראה לכם, אני אפעיל את זה ותראו כמה שזה משעשע, בסדר? אני מריץ את זה, תראו מה יקרה. בסדר? תנו לי, אני אראה לכם עוד אחד כזה שהוא ממש הזמנה לחתונה, אתם רואים? אני אריץ גם את זה, זה בדיוק אותו דבר, מריץ את הזה, אבל עם layout שנקרא wedding invitation, אותו דבר אני אעשה ואני שולח אותו למשען אבי, בסדר? אז גם את זה אני שולח, איפה זה היה? למה אני לא שולח? שלחתי. ועכשיו אני הולך לאימייל שלי, וקיבלתי משען, driving license reminder, אבל קיבלתי גם כן הזמנה לחתונה. We are happy to inform you about a new on-demand publisher, בלה בלה בלה, הוא נקרא הזמנה לחתונה, ובפנים תראו מה קרה, בפנים כתוב wedding invitation, וזה הולך לבן אדם הנכון, אני רק צריך ללחוץ ככה, בעצם שלחתי לבן אדם הזמנה לדוח שהוא יכול לצרוך ב-on demand, אבל יכלתי לרמות ולעשות משהו אפילו יותר מגניב, אני יכול משהו לעשות, אני יכול להגיד, בוא נעשה שתי הזמנות. איך אני עושה שתי הזמנות? אני בעצם הולך לדוח המקורי, אתם זוכרים לדבר הזה, ואני אומר לו, תראה לי choose layout, וכאן יש אחד שנקרא to, בסדר? מה זה שתי הזמנות? זה שתי הזמנות, זה כאילו, הוא ישלח לי פעמיים הזמנות לדוח הזה ולדוח הזה. תנו לי להראות לכם איך זה נראה. עוד פעם. אני רוצה להראות לכם כמה קל זה יכול להיות. אני מריץ את ה-2 invitations, אני מריץ את זה, אני יכול להריץ את זה בכל מיני דרכים, אני תמיד אוהב לתזמן את זה ממש. ועכשיו שאני אכנס כאן, אגב, אני מתחיל, תכף אני אקבל תשובות, הרי שלחתי wedding invitation, אתם זוכרים? שלחתי הרי בקשה של wedding invitation, אני אמור לקבל דוח של wedding invitation. אתם רואים? הנה ה-wedding invitation, קיבלתי את ה-content. לא, זה לא זה, סליחה, או זה קיבלתי את השני, סליחה, wedding invitation. זה התוכן של ה-wedding invitation שמצביע כרגיל על אותו טופס, אבל מה שהראיתי לכם זה שקיבלתי פעמיים, wedding invitation ו-driving license. עוד פעם, אני יודע שזה נשמע כזה משוגע, אבל אתם יכולים לעשות וריאנטים על הדוח של הפאבלישר, ל-MM, ל-FI, ל-SD, וכל פעם שמגיע עובד חדש, לבחור את הלייאוט הספציפי הזה, להגיד לו, ואז לשלוח אותו לחיים, לאיציק, לשלום. אתם לא שולחים לו את הדוחות, אתם שולחים לו הזמנה לדוחות. ומעכשיו יהיה לו את כל הרשימה, והוא יוכל לבחור מה שהוא רוצה, והוא יוכל להשתמש. אבל על פניו, אם חבר שלו לעבודה ישלח לו את העותק האחרון, את הפעם האחרונה, הוא יוכל... בקטנה, לגמרי. נכון? לגמרי. מי זו הייתה? רונה. רונה, לגמרי, כן, זה כאילו, זה אפשר להדביק, זה לא וירוס, אבל זה כיף, כן. שוב, אם יש לו הרשאות, אם זה ב-FI וזה ב-SD, הוא יריץ את זה עד 100, הוא לא יקבל כלום. שוב, חוזר לשאלה מקודם,
מה קורה כשהוא לא יכול לקבל. אני אבדוק את זה. בעיניי זה נכון לקבל הודעה, אתה לא מוסמך לקבל תוכן, ולא השטג כי אין חומר, אבל נדבר על זה. אבי, יש לי שאלה הזאת, לימור. אולי פספסתי משהו בהסבר שלך, אבל איך עושים וריאנט תצוגה מותאם משתמש? לא צריך. את לא צריכה, בגלל שאני מבקש את זה, זה מותאם משתמש שלי. מה זאת אומרת, אתה רוצה להגיד, שכל אחד יקבל משהו אחר? כן, כי ה-Wedding Invitation אני רוצה עמודות מסוימות, ואתה רוצה אולי עמודות אחרות. שאלה מגניבה. אני כמעט בטוח שזה לא קיים עדיין, אבל עוד פעם, את אשמה. אני בודק את זה, תנו לי רק לרשום את זה. כאילו מאוד קל לסיים את הפגישה הזאת, כאילו שאתם אשמים בהכל. אז אמרנו פרמטרים נוספים בכותרת, ואת אמרת לקבל תשובה מותאמת מבקש, נכון? רשמתי לי. שאלות מגניבות, אני נהנה מהפגישה אותי, לא יודע מה איתכם. אז הבנתם את הקטע האחרון, בעיניי הוא טיפה יותר טריקי, אבל ברגע שאתם מבינים את הטריק הזה, בוא נעשה דוח על הדוחות, ואז בעצם הדוחות עצמם הם הקונטנט. שוב, אני רק רוצה להראות לכם, אני מקווה שאתם שמתם לב איך זה עובד. שוב, אני בעצם בפאבלישר הזה, אני לא שולח קובץ, אתם שמים לב? אני לא שולח שום דבר. בכוונה אני לא שולח שום דבר, כי כל מה שאני רוצה זה את הרשימה של הדוחות שאנשים רוצים. ואת כל הטריק אני עושה בכותרת ואני עושה בתוך הטקסט. כאן זה פקודה שנקראת mail to, בתוכה אני רושם למי אני שולח. אנחנו לא רואים את המסך. כן, אני ידעתי, יש טריק כזה. נכון. עוד פעם, אני מנסה להסביר שוב, החלק, לשלוח הזמנה, אתה לא באמת שולח קובץ. אתם רואים, הקטע של הקובץ הוא לא מאופשר כאן, אתם מבינים? הוא לא מאופשר. מה שקורה, אנחנו בעצם משתמשים בתוכן. מה התוכן בעצם? התוכן זה בעצם איזה דוחות מעניינים, בסדר? ואז אנחנו נכנסים לכאן, וכאן באמצעות פקודה שנקראת mail to, אנחנו בעצם שולחים את המייל לפאבלישר, לחבר שלנו, והנושא הוא הקונטנט שנלקח מתוך הווריאנט. זאת אומרת, אם אני אסתכל על שני דוחות, אז בעצם יהיה כאן משהו שירוץ פעמיים ויביא את הנתונים. אגב, כדאי לרשום בספליט, לרשום רקורד ספליט, שכל רשומה תעובד בנפרד ותשלח בנפרד, וככה ההזמנות יישלחו כל אחד בנפרד. בכל מקרה, מי שמתחיל לעבוד עם הדבר הזה, שירים לכתוב וידבר, ואנחנו ממש נשמח לעזור, בסדר? והגענו לחלק המרגש, נשארו לנו 10 דקות אחרונות של שאלות, תנו לי רק לקחת שאלות מתוך הצ'אט. אני רואה שאנשים מטפלים בצ'אט, אז אני לא מטפל בו. מכובדיי, שאלות, 10 דקות אחרונות, מה שאתם רוצים, אני כאן. אם הסמארט קבוי, זה אומר שבייסיס לא השלימו חלק לא, מהבחינה? זה אומר שאין לכם רישיון, תרימו לי, תשלחו לי ואני אשלח לכם רישיון. אנחנו במבצע מטורף עכשיו, כל מי שיפנה אליי בחודשיים הקרובים יקבל 3 שנים חינם. אוקיי. מה עוד? דברו אליי. בעצם מבחינת אבטחת מידע, יותר נכון להעביר את הארגון לעבוד ככה, נכון? תשאלי אותי, מה שקורה היום זה בעיניי, שוב, אני מדבר, בוא נלך 10 שנים, 11 שנים אחורה, אנשים נבהלו ואמרו, לא יכול להיות שאתה תשלח אימיילים מכאן וזה, ופתאום מתברר שהפאבלישר זה מקום מרכזי, שאתה יכול להגן עליו הרבה יותר בקלות, נכון? וכאן פתאום אני גם בודק לך הרשאות, זה משוגע לגמרי. אתה כבר לא יכול לקחת לי דברים שאני לא רוצה שתראה. ושוב... בעצם קודם זה היה קצת פרוץ, היה לזה... קצת, כאילו, זו המילה שאנחנו משתמשים בה, כדי שאנשים לא יחסרו להם, קצת. אבל שוב, הממטרות האלה, הן עובדות הרבה שנים. אוקיי. דברו אליי. כן, המצגת, לא המצגת, אנחנו נעביר
איך זה נקרא? אנחנו מקליטים את המפגש הזה, אז ברגע שנסיים, מי שירצה יכתוב ויקבל עותק של המצגת. אין לנו עוד שאלות? אף אחד, הכל בסדר לנו? אז אני פותח שאלה קטנה שאותי מעניינת. 2 דקות תגידו לי, תנו פידבק על הדבר הזה, אם זה עניין אתכם, ואם יש טעם לעשות את הבא בתור, כי יש לנו רעיון לבא בתור, ואנחנו נשתף את הרעיון איתכם. אם אתם מפיקים תועלת מכזה מפגש. כן. בטח, זה מאוד מעניין וחשוב, זה מאוד שימושי. זה מה שאנחנו מאמינים, ושוב, קשה לי לדבר, אני קורא לזה one to one and one to few, קשה לי לדבר עם בן אדם ולנסות להגיד לו כמה זה חשוב, אבל בכזה, אנחנו נמצאים כאן בפורום יפה של 60 איש, שכולם אגב, אין כאן אף פרוספקט, אין כאן אף אחד שאין לו אינסייט, כל מי שהוזמנו זה אנשים שמשתמשים בחבילה, אז אני מאמין שעכשיו, אם זה חשוב תשתמשו, ואם זה לא חשוב נפסיק לפתח את זה. עכשיו, בפעם הבאה, אז אני רוצה לדבר, ב3 דקות שנשארו, אני רוצה לדבר על הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות, עוד 4 שבועות מהיום, אנחנו רוצים לעשות משהו שקשור ל-BRF. עוד פעם, בור מבאס לגמרי, זה כמו workflow, אני אוהב את ה-workflow כי הוא כלי משוגע, אבל המצב שנוצר בארץ, שכל workflow עולה, כאילו צריכים לתרום כליה, ושנה מהחיים בשביל workflow, אז באמת אז הקמנו כנופיה שעשתה workflowים במחירים שווים לכל נפש בזמנים מאוד קצרים. BRF, מנוע חוקה של SAP, כמעט ולא עושים בו שימוש, הוא סוג של קסם אמיתי. אז אם תרצו, עוד חודש נזמין אתכם לפגישה ונספר לכם איך אפשר לצרוך BRF במהירות, בקלות, ולשתף בו, לשתף בדבר המטורף הזה את הארגון. אז אם אין לאף אחד משהו עמוק להגיד, אנחנו נארוז את הפגישה אותי. מכובדיי, נעמתם לי מאוד, כרמל, נעים לכם. תודה רבה. תודה רבה. יהיו חזקים. תודה רבה. ביי ביי. ביי. ביי ביי. ביי, תודה. להתראות.